וגם כתבה ותקחה אותם. לירון בן שלוש, השחקנית הראשית. תינוק ותינוק על בית. ואיתנו כאן. ומנשה נוי. תודה לכם שבאתם הערב להיות איתנו. טוב, אני אתחיל כמובן עם לירון. כולנו מנקרת לנו בראש השאלה עם מאיפה שאבת את הדיוק ונתת לנו להרגיש כל כך איתך, איך שאת מרגישה ואיך שמרגישה אורנה. חווית, אני בטוחה שבראש של כל אחת רוצים לשאול אם חווית הטרדה מינית, מאיפה זה בא. אני לא חוויתי הטרדה מינית, בטח לא כמו ש... זאת אומרת, זה לא שלא חוויתי, אבל לא חוויתי משהו בסדר הגודל שאורנה, הדמות שאני משחקת, חובה. משהו שהוא גם מאוד קשור לעבודה, ליחסי מרות, משהו שהופך את החיים שלה לגיהנום, לכלא, שמשפיע על כל המעגלים סביבה. לא, אבל אני הייתי, כמו כל חברה שלי, אני חושבת, או כמעט כל בחורה שאני מכירה, ברור שחוויתי גם הטרדות מיניות. אם זה בתור נערה לשבת באוטובוס ומישהו נוגע בי, ואני לא בטוחה אם זה קורה, ואני מאשימה את עצמי שאני עם שמלה קצרה מדי, או הרבה בדרכי תחבורה. מישהו שעוקב אחריי באוטובוס, איזה נהג מונית שאומר לי משהו. זה נשאר אצלי בתחום הזה. את התחושה אני מאוד מאוד הגדלתי והעמקתי, ולקחתי איתי לתפקיד ולמקומות האלה. וחוץ מזה, עבדתי על הדמות של אורנה. עבדנו המון, המון עם מיכל ומנשה ואושרי. הייתה לנו תקופת חזרות מאוד ארוכה באופן יחסי לסרטים ישראלים, כי אני הייתי בהיריון כשנבחנתי, ומיכל הסכימה באופן מדהים לדחות את הסרט בשביל שאני אשחק בו. אז היו לנו הרבה חודשי חזרות וזמן להעמיק ולקרוא ולשמוע ולחפש, ללכת למשרד יזמות נדלן ולעשות חזרות על הסצנות. אז ניסיתי ככה להכיר את אורנה מבפנים ובחוץ. אורנה גם בתחילת הסרט אנחנו רואים אותה שופעת, מנהלת ביטחון עצמי, בעצם תופסת הרבה מהמסך. ואז היא הולכת ומצטמקת ומרדת במשקל, או ש... כשאת באמת הלכת ו... אורנה הלכה ונהייתה יותר קטנה, לפחות בעיניים שלי. לא הרדתי במשקל, כי אנחנו גם כמובן לא מצלמים באופן כרונולוגי. גם הייתי אחרי לידה בסרט הזה. אני חושבת שבהתחלה היא שופעת ביטחון, ויש משהו בנוכחות שמשתנה במהלך הסרט. זאת אומרת, בהתחלה הנוכחות שלה היא מאוד מלאה, בטוחה בעצמה, עם פוטנציאל, רואה את הפוטנציאל לחיים ולפרנסה. ולאט לאט במהלך הסרט היא הולכת ומצטמצמת, זה דבר פנימי, זה דבר של הנוכחות. מתכנסת, בדיוק, בדיוק. לא איבדתי במשקל, למרות שזה היה יכול להיות נחמד, אם הייתי יכולה להגיד את זה. איבדתי במשקל תוך כדי בשביל התפקיד, אבל לא. אבל אינף, לא יכולת. כן, אבל הלכת והצטמקת, זאת אומרת, אורנה הלכה והצטמקה מול העיניים שלנו, והעברת לנו את התחושה הזו בצורה מתאימה. תודה. מיכל, זה הפיצ'ר השני שלך. את בעיקר עשית דוקומנטריז לפני כן, ובגלל זה הסרט כל כך מדויק. מה הביא אותך ב-2012? להתעסק עם הנושא הזה. הנושא של הטרדות מיניות בעצם הגיע לתודעה שלי פחות או יותר כאשר הוא
קיבל את המושג הזה, שזה בשנות ה-90. לפני זה, אתם יודעים, אני רק אחרי זה ידעתי שכל... שבמשך שנים, כשהייתי בגיל העשרה, הצעירים כאן לא יודעים את זה, אבל כל אחד היה אומר לי ברחוב... הלו, מותק, הנה קחי הסימון, כשתהיי גדולה תקשרי אליי. מצברים את זה? בכל אופן, הטרדות מיניות לטעמי פותחים עולם שלם של יחסים בין נשים לבין גברים שלא היינו מודעים אליו לפני זה. הוא לא עולם של שוויון בשכר, כמובן זכות הבחירה, הזכות לרכוש וכו' וכו', שנאבקנו, מאבקים שנאבקו נשים הרבה לפני זמני, ולחלקם יש לנו הישגים. המאבק בהטרדות מיניות בעצם מעלה מן החשיכה את המנעד העצום של... תקיפות מיניות של נשים וילדים, שבעצם זה מנעד שצד אחד שבו זה אונס לאורך שנים, או אונס עם חשש לחייך וכו' וכו', והצד השני שלו זה מהטרדות הכי אלמנטריות שיש, העובדה שכל כך ברור לכל מי שפוגש אותי גם היום, להגיד לי קודם, את נראית, את איזה עיניים יפות יש לך נניח, במקום להגיד לי, וואי, איך אמרת עכשיו משפט חכם? זאת אומרת, מה שהמובנות מאליה שפונים אל איך שאנחנו נראות, היא המקום הדק ביותר, או נגיד בתוך המנעד הזה, המקום הפשוט ביותר בעצם לשנות, ומזה יש מנעד שלם. ולכן רציתי לכתוב סרט שבו אנחנו נראה איך זה קורה, כי קראנו אין סוף עדויות וחווינו דברים, אבל לראות איך שזה קורה על המסך, כמה המנשה בתפקיד בני, כמה הוא מתקרב, כמה הגוף שלו מתקרב לגוף של אורנה, של לירון בתפקיד אורנה, ומתי הם מתרחקים, מה הם השתיקות ביניהם, מתי הלא שלה הוא לא בגוף, ומתי הלא הוא לא בשפה. וכל הדברים האלה, שבעצם לא ראינו אף פעם איך זה קורה באמת, וכנראה שקולנוע זה מכשיר נורא טוב לראות איך זה קורה. אז ככה נולד הסרט הזה. סיפרת לי שאחד התפקידים הכי קשים היה ללהק זה את התפקיד של בני. אני אמרתי שהכי קשה, אני לא יודעת. אני מה שבטוח, חשבתי שמנשה מהרגע הראשון, זאת אומרת, בעצם נפגשתי עם מנשה עוד לפני הליהוקים, והראיתי לו את התסריט, ודיברנו על הסרט, והייתי מופתעת לחלוטין שהוא אמר, דבר כזה עוד לא עשיתי. מעניין, משהו כזה, לא? ואז כשהתחלתי, ואז היה לי הוק של לירון כאורנה, וצריך היה להתאים ביני לבין אורנה, והתחלתי לחשוב, לנסות להגיד, אוקיי, מיכל, אל תהיה נעולה, והלכתי לעוד אפשרויות, אבל בסופו של דבר, מנשה נוי היה ביני, ועדיין ביני. שמביא אותי אליך אבל לא באמת. לא באמת, לא באמת, לא באמת. אנחנו נפריד בין מנשה לבני. מנשה. הבחירות שלך, קודם כל הבחירה לשחק את בני, זה אתגר. ואנחנו גם מדינה קטנה, קצת מדביקים בן ומנשה יכול להידבק. שזה גם אחד הדברים ששחקנים לפעמים מפחדים מזה, לא פחדת מזה, עשית את התפקיד, ולמה הרמת את הכתפה? אולי בגלל הדברים האלה, בואו, זה... האמת שזה קצת פתאום מפחיד, לא מפחיד, אבל כשאתה חושב על זה, כן, אני זוכר שפעם... הייתה שאלה למה אין צלם סקס בקולנוע הישראלי, או למה אין עירום, ובדיוק דיברו על זה, כי זה
חברה קטנה, מקום קטן, כולם מכירים את כולם, וזה נכון, אבל זה נורא, כי אז אתה נורא מוגבל בתור שחקן, ואנחנו רוצים לשחק, ואנחנו רוצים להגיע למקומות שהעבודה תיקח אותנו למקומות שאנחנו לא פוגשים בחיים, ולחוות רגשות שאנחנו לא ממשים בחיים. עכשיו, יש אתגר מאוד גדול לשחק את המנוול. אני אומר לכם, זה חד משמעית. יש את הרצון, יש את ה... יש כן, דחף, זה התשוקה של שחקן לשחק את המנוול. אז מהבחינה הזאת אפילו לא זוכר שהתלבטתי מהכיוון הזה. ועכשיו שהרבה נשים ניגשות אליי, אפילו עכשיו בוא, אבל הוא שונאות אותך. נשים יצאו מהאולם, אמרו לי שונאות אותך. עכשיו, אתה דוחה. מנשה, אני רוצה לחזור לשאלה הבאה שלי. זה לא שרצית ביטי שכולם, בואי נע, טוב מאוד, חבל שלא עשית עליי יותר, איזה מה זה פריג'ידיטי, כאילו... אבל הוא לא כל... אתה עשית בחירות מוממות איתו, זאת אומרת, הוא לא בהכרח היה מההתחלה עליה. אני רוצה שתדבר על זה, על הבחירות שעשית תוך כדי זה שאתה בעצם לא בחרת להיות, אתה לא מטרידן סדרתי. בני לא מטרידה סדרתי. קודם כל, אני שחקן ולא עשית, כבר התסריט הוא תסריט של מיכה. זאת אומרת, זה בחירה שלך של בני, אנחנו לא יודעים. לא, וזה היו שיחות, היו לנו שיחות על זה. היו לנו שיחות על זה, וזה מה שאתגר גם בבחירה שלי לעשות את התפקיד. כל הצדדים האלה, זה תכף אתה מקבל תסריט, אתה בודק שהוא טוב, שאתה אוהב אותו, שאתה אוהב לעבוד איתו, שיש לך יחסי עבודה פורים עם הבמאית ועם השחקנית ועם השחקנים לצוות. ומה שעלה פה בשיחות, כבר בשיחות הראשונות, שלא מדובר במטרידן סדרתי או איזה מין איש כוחני שכל מה שהוא רוצה זה כל אישה שעוברת, כל תפפי שלו, אז היא גם צריכה להיכנס איתו למיטה. עכשיו, זה מעניין שזה קרה לנו בשלושה ימים אחרי שהתחלנו לצלם, התפרצה פרשת הארי ויינשטיין, ממש אז. והארי ויינשטיין, כמו שאנחנו יודעים, זה בדיוק דוגמה למישהו שהוא כאילו בא ואומר, רגע, אני מסדר לך עבודה, אני מסדר לך קריירה, אז קדימה, תעשי לי מצד, ומצד זה לא מספיק, הלאה, הלאה, הלאה. עכשיו, בני הוא לא כזה, כלומר, והוא אפילו אם נגיד, יש לו את הפוטנציאליות כזה, הלאה, לי חשוב, וגם למיכל, להגיד, אוקיי, יש פה משהו שבסביבת העבודה המשותפת שלנו, גברים ונשים, הוא קיים. הוא קיים. והוא לא פטור, ואני לא יודע אם הוא יכול להיות פטור, אלא אם כן אנחנו אומרים, נשים, בבקשה, עם כל הכבוד, תחזרו למטבח, ואל תצאו ממנו, ורק גברים עובדים בחוץ. או להפך, מה שזה אפשרות לא רעה בכלל. אבל אני אומר, זה לא קיים, ותמיד תהיה התשוקה, ותהיה תמיד הקשרים, המבטים, כאילו הטרדה מינית מתחילה רק בנגיעה הפיזית או במילים, היא מתחילה גם בעיניים. ולפעמים, כמו שבזמן הצילומים, אז המאפרת אמרה לי, מנשה, אתה יודע, אנחנו לא רוצים שתפסיקו לחזר אחרינו, אז אחרי הסרט, כאילו, זה לא שמעכשיו זהו נגמר. עכשיו, לכן היה חשוב למנות את הדמות שהליך, היה חשוב למנות את הדמות של בני, שזה מישהו שאתה כל הזמן גם תחשוב, רגע, אולי הוא גבר בגיל האמצע החיים. הילדים גדולים, החיים נישואים שלו הם כבר בעיה,
מבחינתו הגיעו לסיעם, והוא עכשיו רוצה סיבוב נוסף. ונכנסת אישה אטרקטיבית, חרוצה, אינטליגנטית, שמסעירה אותו, והם גוד קאפל בעבודה, ולמה שלא יהיו גוד קאפל בעבודה? בגלל שהיא נשואה ויש לה שלושה ילדים, וזה אין לה מפניין, זה כאילו יש לבני את הכוח. אז הוא רוצה אותה. הוא לא רק רוצה להטריד אותה, אבל הוא רוצה רק לשכב איתה, אולי הוא רוצה אותה. וכן, כמו דוד המלך, הוא כאילו יזיז את מה שמפריע לו ויקח אותה. ושהוא בא לחברה, זו חברה שלו, זה לא שני אנשים שעובדים בחברה ציבורית, ואז יש כללים, זה כללים שלי, ובחברה שלי, נכון, שעכשיו, בוא נראה לאן לוקחים את זה. אבל ההצעה שלו היא, כל הדמות שלו היא קצת, רגע, לאן זה הולך? אני מקווה שהצלחתי. הצלחת מאוד. מה שאמרת זה הגוד קאפל בעבודה. היא בעצם הופכת להיות מין הבת זוג שלך ליום, היא הולכת איתך, אתה לוקח אותה, גורר אותה למספרה, ולאכול וכל הסידורים. הטשטוש גבולות כאן, שאתה עושה אותה מין סוג של רעייתך ליום, ואז שם אותה במקום שהיא את העבודה שלה לא מסיימת משך היום, ואז היא נאלצת להישאר בערב ולעשות את העבודה, וזה מכניס אותה לסיטואציה שעכשיו היא במקום פגיע של יצחה לבד במשרד גם בערב. הנושא הזה של הטשטוש גבולות במקום של העבודה, אני חושבת שהוא טיפת בו לאורך כל הסרט בצורה מאוד הדרגתית וזה ממש שם. ואז בערב קורית הסצנה של הצחוקים. לירון, את, הוא בשבילו זה צחוק, משחק עם החשמל, ואת בשבילך זה אימה. אני רוצה שנדבר על הסצנה הזאת של העניין של הצחוקים בחברה הישראלית. צחוקים סביב השולחן בארוחת ערב עם הבדיחות הסקסיסטיות. כאילו, אנחנו גם שם, אבל אף אחד לא רואה אותנו, אנחנו מרגישות. כן, זאת בעצם, אני מבחינתי באמת שיחקתי את הסצנה הזאת כסצנת אימה מוחלטת, שקורית בחושך, אפילו כל הזמן חשבתי, אני זוכרת שאמרתי אחד שאני אולי עושה את זה יותר מדי. הרגשתי, בסופו של דבר, כשראיתי את מה שיצא, הבנתי כמה שזה מתאים. כן, המקום הזה של הצחוקים, לא ש... זאת אומרת, זה לא מבחינתי בכל רגע או בשיחות סקסיסטיות סביב השולחן, אבל לפעמים בללכת ברחוב, וכמו שמיכל אמרה, זה אין כבר סימונים, אבל זה בלמה את לא חייכת. תחייכי, תרים את הראש, תחייכי. ואני מנסה כבר להתכסות ושים עליי דברים. והאמת שאני גם, זאת סצנה שבה היא אומרת לו, הוא אומר לה, אי אפשר לצחוק איתך, והיא אומרת לו שלא. זה די ברור שהיא לא רוצה לצחוק איתו, וגם לא מבינה את המשחק פה בכלל, ולא מוכנה לקחת בו חלק. אני, כאילו, אני מאוד עניין אותי, שנייה גברתי, שנייה, מה שעניין אותי בסצנה הזאת, זה לנסות להבין מהם המקומות, שאין נגדם חוק, אין חוק, אי אפשר ללכת למשטרה להגיד הוא קיבל לי את האור. זה לא, אין כאן, בתוך החוק נגד הטרדה מינית, זה לא מופיע לכבות את האור ולהדליק. כמו להסתכל. כמו להסתכל, כמו לתקוע מבטים וכו'. מה שמעניין אותי זה בדיוק הנקודות העדינות האלה, שיכולות להלך אימים עליה ולהיות פנן, עבורו, עבור בעל הכוח, ובעצם אי אפשר לפתור את זה, אלא אם אנחנו גברים ונשים נשתנה. מה המשפט האחרון? אם אנחנו נשים? אם אנחנו באמת נשתנה, אם באמת בנים כאלה יוכלו להבין שאם אורנות כאלו נשארות לבד אחרי שהן מרגישות, אחרי שכבר פעם הוא ניסה לנשק אותם, ועוד הוא עושה לה עיניים, וכו' וכו' וכו'. היא תרגיש לא מוגנת, היא תרגיש מבוהלת, הוא די כופה עליה את ארוחת הערב הזאת, וזה לא מצחיק. ואין שום סיבה שבן אדם אינטליגנטי, כמו הבן אדם שמנשה משחק, כמו בני, לא יבין את זה. הוא לא מבין את זה, מכיוון שהוא שקוע בתוך ערכים, של החברה שלא מאפשרים לו להבין את זה. החברה מאפשרת, נכון. את צודקת, את צודקת.
את צודקת לגמרי. ובתוך התרבות הזאת, אנחנו נתפסות תמיד כמה, אין לך חוש הומור? אתם יודעים כמה פעמים כבר אמרו לי, אין לך חוש הומור, זה באמת הדבר הזה מדהים. ווואלה, יש לי חוש הומור נהדר. אני חושבת, נכון? רגע, אני רוצה לחזור, אני רוצה רגע לחזור על מה שהגברת הזאת אמרה, אני רוצה להגיד רק משפט אחד נורא קצר. הגברת הזאת אמרה שברגע שהוא אמר לה שתפזר את השיער, פתאום זה בא לה בבומס, התחושה הזאת, כמה אין גבולות, כמה זה כל כך מובן שגברים יכולים להגיד לנו דברים כאלה. אז אני רוצה להוסיף כאן משהו שהוא נראה לי נורא חשוב, ואני מנסה להגיד אותו במקומות שיש לי את האפשרות. אנחנו נמצאים כולנו בעידן של קפיטליזם מאוחר, שבו חלק ענק מאיתנו עוסק העבודה שלנו זה למכור. בטוח שהרבה אנשים בעולם עובדים בלמכור. ככה זה חלק גדול מהעבודה שלנו. נשים, כאשר נשים עובדות בלמכור, הן אמורות להיראות אטרקטיבי, שזה כזאת, זה מילה אחרת לסקסי. ואנחנו רואות את המוכרות מהדוכנים והסופרמרקטים ועד מוכרות הדירות. אז כאשר הוא אומר, תפזרי את השיער, היא יכולה להגיד לעצמה, רגע, אולי אני אמכור יותר דירות אם השיער שלי יהיה פזור. ומה שמבלבל, וכמובן אם מישהו יטריד אותה, יגידו לה, למה התלבשת כמו שהתלבשת? למה השיער שלך היה פזור? וכו' וכו'. זאת אומרת, אנחנו נמצאות במין כזה דאבל ביינד מהסוג הזה שלא משנה מה נעשה, אנחנו האשמות. והיא גם מרגישה שם, אבל אני רוצה שאתה תגיד לנו משהו על העניין של הגבר והצחוק. אני חייב קצת להגיד, בואו לא נתחסד. כאילו, יש פה באמת מה שמיכל אמרה, זה משהו, אם נעשה ניסיון, ובטח כבר באיזה אוניברסיטה אמריקאית עשו את המחקר, אם נעמיד ארבעה מזכירות שיווק או קופאיות, שאחת מהן היא מחשוף, או פקידות בבנק, אחת מהסוף, בואו נראה למי יגשו הגברים. ברור שזה מקדם מחירות ונקרא לזה שפת הפיתוי של הקפיטליזם, היא שפה מאוד מקובלת, אני בטוח שאתם לומדים את זה בקורסים לשיווק. שאלה מה עושים? אני בכלל חושב כל העניין הזה של הפזור, לא פזור, כל הדברים האלה, תמו, יש פה משהו בשדה בין גברים לנשים, שהוא שדה של פרוע נקרא לו, או כאוטי, או התשוקה היא כאוטית. עכשיו, כל חברה יש לה נוצרת, או לפעמים צריך להנחית את זה מלמעלה, קודים של שפה. גם אצל הדתיים, החרדים, יש קודים של שפה בלבוש, ואיך, ומה מוצא חן, ומה לא מוצא חן, עד האסור המוחלט. עד את בבית, ורק אבא מעביר אותך לבחיר ליבו. אז אני אומר, זה שפה. עכשיו, בעניין של הצחוקים. עכשיו, תראו, יש פה איזה משחק כל הזמן שהוא למתח המיני, של בואי נשתעשע ובואי זה, ובני הוא כזה. בני הוא כזה, הוא רק לא שם לב, נכון, הוא רק לא שם לב, שהיא לא רוצה, אני אשתף פעולה עם זה. זה הכל. שהתשוקה היא שלו. מה? כן, כן, זה מה שאני אומר, רגע, בני הוא כזה, כאילו, זה הסגנון שלו, בוא נעשה פה צחוקים וזה. עכשיו, משהו לא שם לב, והיא אומרת לו כמה פעמים, אני לא בעניין, אני לא רוצה. עכשיו, ברור שזה זה הלא בסדר. מפה מתפתח, מה שמתפתח, עד לסצנה הזאת מפרים. בני לא שומע את הלא שלה. לא, הוא גם לא רוצה לשמוע. זה בדיוק העניין. כן, נכון? בנות, הוא לא רוצה לשמוע. הוא רוצה לכבוש אותה, הוא רוצה אותה. מאה אחוז. לא, כן. מאה אחוז, כאילו... הוא גם רוצה, מנחשה. מה? מיכל, אני רוצה לקפוץ רגע לסוף הסרט. את למעשה כתבת את החיים של אורנה, ביימת אותם. כתבתי יחד עם מיכל ויניק ושרון אייל אזולאי. כן, כתבתם את המהלך החיים שלה, ואז בעצם זה היה בידיים שלך להחליט מה היא עושה עם מה שקרה בפריז. והחלטת שהיא לא מתלוננת. את פמיניסטית. למה?
למה היא החליטה שאורנה לא תתלונן? הוא יודע לה כמה אופציות הלכת. אבל אנחנו תכף נגיע גם לסוף של הסרט הקיים, וזה חשוב. רגע, לאט לאט, לאט לאט, לאט לאט. עזבי. לאט לאט. היום בעולם הערבי בין 87% ל-93% מהנשים שהן מוטרדות לא מתלוננות. זאת אומרת, שאם רוצים לספר לנו שאנחנו צריכים, ורוצים לספר לגברים שהם צריכים להיות נורא מבועלים מתלונות שווא, שהם בערך 3-4% כנראה, אז נשים שלא מתלוננות, זאת בעיה הרבה יותר גדולה. אורנה לא מתלוננת ואני הולכת איתה. אני לא, בכלל לא הייתי, אני מיכל, לא הייתי מעודדת להתלונן. מכיוון שבניגוד לנשים של מי טו, ובניגוד שהן מפורסמות ועשירות ועושות חדשות, אורנה דבר ראשון צריכה להתפרנס. יש לה 3 ילדים, וככה זה המיליונים על המיליונים על המיליונים של נשים בעולם שמוטרדות על ידי הבוסים שלהם ולא מתלוננות. אילו אורנה הייתה מתלוננת, דבר ראשון, בכלל לא ברור שאפשר להשיג ראיות ושהיא הייתה משיגה ניצחון. ב', היא הייתה צריכה לממן את זה. ג', היא צריכה לעבוד, אבל היא הייתה צריכה לעסוק במשפט. ד', היא מיד הייתה הופכת לבזויה בתוך הקהילה של עובדי הנדלן, של העוסקים בנדלן, כי אתם יודעים מה זה קהילה, ובני יש לו יחסים מעולים בתוך הקהילה הזאת, והוא היה אומר, זאת אי אפשר להאמין על אף מילה שקרנית. הוא היה יכול להגיד לא היה ולא נברא, היה יכול להגיד אנחנו ברומן סוער, והיה מביא גם עדים, אני בטוחה שאנשים מהמשרד היו אומרים, כן, הם היו נראים כמו ברומן סוער. Whatever. לכן הסיכוי שלה הוא מאוד קטן באופן ריאליסטי, עם החוק הישראלי שהוא מאוד מתקדם. היום הוא היה נותן לה, לדעתי, היה נותן לה איזה דירה ב... וסוגר את העניין. כן. אני לא חושבת, אני לא חושבת שהיא צריך להסתכל ככה. לא, אני אומר, לפעמים נראה לי, אנחנו כאילו היום, אחרי מיטו, תראו באיזה שדה אנחנו נמצאים, שצוללות של עורכי דין תוקפות את הנשים המתלוננות. כן. עד כדי כך שכאילו, או שסוגרים את העניינים על ידי קיצור. לגמרי. אז זאת אומרת, אני במאית ריאליסטית, ומה שמעניין אותי, תראו, כשהראיתי את הסרט בארצות הברית, אז אמרו לי, לא למה היא לא התלוננה, אמרו לי, צופים אמרו לי, אבל למה היא לא שרפה לו את הבניין? את המגדל? אז בהוליווד אפשר לשרוף מגדלים, אבל לאורנה זה לא עלה בדעתה, למרות שהיא בחורה נורא אינטליגנטית. לא, אני חושבת שזה בכלל לא בעולם שלה. זאת אומרת, אני כשחקנית אני חייבת להגיד שזה כן בעולם שלי. זאת אומרת, אם אני אתקל באיזושהי התרדה מצד איזשהו בימי, אני מיד ידע שאני יכולה להתלונן מיד. זאת אומרת, זה לגמרי בעולם שלי עכשיו, במיוחד עם המיטו. זה בכלל לא בעולם של אורנה, מה גם שזה סיפור מאוד רציני וגדול ששווה אולי עוד סרט, אולי בסרט הבא, מיכל. כי העולם של אורנה הוא עולם שהיא חלשה מבחינה כלכלית. אורנה היא אדם חזק, אבל היא חלשה מבחינה כלכלית שזה מגביל אותה בבחירות שלה. יש לה 3 ילדים לפרנס, והיא צריכה לפרנס את הבית, והיא צריכה להמשיך הלאה, ובגלל זה אני גם מאוד אוהבת את הבחירה שלך. של סוף הסרט, כי היא גרמה לו לחתום על המכתב המלצה והיא המשיכה הלאה. והיא הלכה משם חזקה והיא מנהלת את החיים שלה ולא המערכת והמשפט וכל זה בעצם הרמסו לה את החיים. אני מאוד אוהבת את הסוף הזה. כי אורנה היא אדם חזק, היא רק במקום מסוים בחיים שלה שהיא חלשה בו, אבל במצב שהיא נמצאת בו. וזה בדיוק העניין של אנחנו צריכים להבין את הנשים האלה שהן נמצאות במקום הזה. אנחנו ניקח שאלות. כן. אולי נעביר מיקרופון אחד לשומר. גבר נתנו איכות. הייתי רוצה לשים איזה נקודת אור על משהו חשוב שהיה פה.
ואני אגיד את זה בציטוט, מה שהשחקן בעלך אמר לך, כן? למה לא התנגדת? למה לא נתת לו מכה בביצים? וזה העניין הזה של המון עדויות ממקרי אונס, הקורבן מספרת שהיא פשוט השתתקה, נעלמה באלף וגם בעין אולי, והיא לא יכלה להתנגד. זאת אומרת, הזעקה הייתה אילמת, והעניין הזה צריך, זאת אומרת, והבעלה לא הבין את זה. זאת אומרת, הוא לא יכול היה לקבל את זה, ואז הופנתה אליה אצבע מאשימה, ואולי זה גם גרם לה אחר כך לחשוב, רגע, למה לא עשיתי את זה? נכון, אני חושבת שאת לגמרי צודקת, אבל אני יכולה להסביר את הדבר, תראו, בעצם תחשבו רגע, זה באמת לא דבר שקשור בנשים, זה קשור בבני אדם. כשקורה לנו משהו שלא ציפינו לו, שהוא מבהיל בצורה איומה, ואנחנו לא מבינים לחלוטין מה קורה, אנחנו צריכים קודם להבין מה קורה. אנחנו לוקח לנו זמן לתת למה שקורה מילים. ועד שאין לדבר הזה מילים, אנחנו לא מבינות בדיוק מה קרה לנו, מה עשינו לא בסדר, כי לזה ככה גודלנו. ולכן, אורנה, הדבר האחרון שעולה בדעתה זה לתת לו בעיטה בביצים. זה לא, זאת אומרת, זה דבר שלוקח זמן לחשוב עליו עכשיו. החברה לא מוכנה להבין את זה. החברה מקבלת את זה בפליאה. לחלוטין. והיה שם ספק שלדעתו אולי נהנתה אפילו, ונתנה לעצמה לזרום. זו תשובה ברורה. פעולה ידועה של פריז בזמן פחד או חרדה. אבל השאלה שלי נוגע אלייך, מיכל. האם הייתה איזו אמירה בבחירה שהמזכירה הייתה דתייה חובשת שביס? זה קצת עצבן אותי, אני חייבת לומר. את לא מכירה אנשים חובשי שביס, נשים חובשי שביס? אני פשוט... אני מכירה, אני שואלת אם לך הייתה, מבחינתך הייתה איזושהי משמעות לזה. לא, אני רציתי לייצג עד כמה שאפשר את מה שראיתי בראשון לציון, איפה שצילמנו. חברה, אנשים שאנשים בחברה הזאת גם בעירייה וגם בחברה של בני, חלקם עם כיפות, חלקם עם כיסוי ראש, חלקם בלי כיסוי ראש. זאת החברה בראשון לציון, אני מניחה, וברוב ישראל, אולי בירושלים יש הרבה יותר. אני רק אגיד שמבחינתי הייתה שאלה, האם המזכירה שממליצה על הבוס שלה, שהוא כבר 15 שנה לא עוזבת אותו, הייתה לכאורה מבוטחת נגד תקיפה מינית בשל היותה דתייה חובשת שלה? תראי, עד כמה שאני יודעת, האם הייתה אמירה כזאת? עד כמה שאני יודעת, נשים, גם נשים בצעדה למכה, מכוסות מכף רגל ועד ראש, כולל רעלה, הן מספרות על מישושים ונגיעות והטרדות מטורפות. אז אנחנו יודעים שמה שאישה לובשת לא זה מה שיגרום לה להאנס או לא להאנס. אנחנו יודעים. טוב, קודם כל אני רוצה להחמיא לכם מאוד על הסרט, במיוחד למיכל כבמאית, אבל גם לכם כשחקנים. אני חושבת שהסרט הוא מאוד אותנטי. אני מגיעה מענף הנדל"ן, ראיתי דמויות של בני. סוף סוף! ואני חושבת שדווקא העדינות הזאת שבה את העברת את בין המובהקות של האונס לבין דווקא הטשטוש בין מה המשמעות של זה, זה הפך את זה לאותנטי. ואני חושבת שאם נעשה כאן סקר ולא נעשה אותו, אנחנו נראה כאן שכמעט כולן באולם הזה חוו איזושהי הטרדה מינית ברמה כזאת או אחרת, ולכן זה הופך להיות יותר אותנטי ופחות מאוד אמריקאי כזה של קיצוניות מכאן לשם. אז באמת אני רוצה להודות לכם על הסרט הזה, הוא פשוט חשוב מאוד, אנחנו בעיצומה של הפיכה תרבותית, אני מקווה לפחות, כדי למנוע את זה. ואתה אמרת, נכון, כאילו, מה עושים עם התשוקה? התשוקה קיימת, היא תהיה קיימת בין גברים לנשים לכל אורך הזמן. אם יש דעות קדומות,
לכולנו יש דעות קדומות, השאלה מה עושים עם זה. ואותו דבר, אם יש תשוקה, השאלה מה עושים עם זה. ואת התרבות הזאת אנחנו צריכים לשנות, לדעת לשמור על היצרים. אני גם רוצה להוסיף שתראי, אנחנו נמצאים אחרי 10,000 שנה של דיכוי של אנשים. עכשיו, איך אמרת, לשנות את הכללים? כן, צריך לשנות, אנשים צריכות לשנות את השפה של, של השדה הכללי, לא, של, לא שלהם. כן, לשנות את השפה. ותראה, לא סתם לדעתי יש רגרסיה עכשיו אל הדתות ולזה, כאילו הקיצוניות משתוללת. ככל שיש מנהל, קודם כל עשרת מיכל. רגע, אבל אני קיבלתי את המיקרופון. אז חיכיתי לו. אז אני רוצה אותו, אז קודם כל תודה. אני רוצה להגיד שתי הבחנות, כי באמת דיברתם על יחסי הכוח, ואחד הדברים המדהימים והחזקים בסרט זה הרשת שהוא טובל. כי הרי כל הטרדה מגיעה אחרי סוג של הבטחה לפרנסה נוספת. יש עסקה שסגרנו, אפשר עכשיו תורידי את השיער, עשית ככה, אני אתן לך עוד בונוס, עכשיו זה. אז התהליך הזה הוא ממש מרתק ומאוד מאוד חזק. ועוד נקודה שאפרופו יחסי הכוח במקומות העבודה, הסצנה במסעדה שהוא נכנס ומבקש את האוכל מהבעל. עלי הייתה את התחושה שזאת הנקודה שאני לפחות חוויתי במקומות עבודה, השפה של הגברים. הבעל הוא מתעצבן, זאת ההבחנה שלי כמובן, אני לא יודעת מה אתם חושבות, כי הוא יודע שבעולם הגברים אין מתנות חינם. אנחנו הנשים מוכנות לעשות המון בחינם. אנחנו נעשה את הקפה ואנחנו נארגן את המסיבה ואנחנו נחים והוא רוצה את זה ואני אשאר עד מאוחר ואני אעשה ככה. אבל הגברים יודעים איך הבן זוג שלי אומר, מאז שהמציאו את המטבע יש דרך אחת להכיר תודה, וכל פעם הוא מזכיר לי את זה כשאני לא יודעת לבקש כסף. אז זה שפה של גברים שאנחנו פשוט לא במשחק שלה. וזו הייתה סצנה בעיניי ממש מלאת הערה. אז שוב תודה על זה. המון תודה. מאחר והזכרת את הבעל, אחד הדברים שבאמת נגעת בהם בסרט זה העובדה שהסביבה ישר עם אצבע מאשימה אליה, ואז היא מתחילה להרגיש אשמה. והתגובה של עופר, הבעל, הוא חושב על האיגו שלו, הוא חושב על הכבוד שלו, והוא לרגע לא חושב על איך היא מרגישה ומה היא עברה. הדבר אחד, הוא שואל אותה, הוא אומר לה, אז מה, מחנוכה את מתנשקת איתו? ולא מחנוכה, איך הדבר הזה עובר? אבל בשבילי, כן, אבל עבורי, עופר מייצג את כולנו. כי אנחנו הרבה, החברה בכלל, כשמישהי אומרת ש... או התלוננה על הטרדה מינית, אנחנו, דבר ראשון, זה מאשימים אותה, איך היא התלבשה, ובטח עשתה לו, ובטח התחילה איתו, בטח עשתה ממנו, וכל מיני כאלה. ואני חושבת שאני רוצה לקחת את הרגע הזה, ושראינו את הסצנה בין עופר לבין אורנה, וכמה היא סצנה כואבת שהיא באה ומנסה להיפתח אליו, אבל כל מה שהיא עברה, והדבר הראשון שהוא עושה זה הוא מאשים אותה. אז בוא ניקח את זה ונחשוב שהיא פעם הבאה, כשמישהי רומזת שהיא עברה משהו, אז אנחנו נקשיב ולא נשפוט. רציתי רק לקחת את זה כאן, לעשות עצירה קטנה. כי כולנו עושות את זה, וגם כשאנחנו רואות שמישהי בעיתון... וגם האימא. כולנו. בשבילי, כן. עופר והאימא הם החברה. יש פה עוד שאלה. לי היה, שלום, הסרט באמת היה טוב, חזק, מטלטל. אני גם דיברתי פה עם חברתי ואמרתי, וואי, יהיה לי קשה להגיד לבנות, לבנות שלי שהן די גדולות, לכו לראות את זה. מצד שני, צריך שיראו את זה. היה לי קצת חסר את התשובה של אורנה, למה לא סיפרת, למה לא נתת לו ביתה או למה לא נתת לו אגרוף. מפני שהרבה אנשים אומרים, הרבה נשים, לפחות אני שמעתי, לי זה לא היה קורה, הייתי נותנת לו איזה גרוף או ביתה וזהו.
פה לתאר קצת את התחושות של אורנה, וכן לתת את הצד של הנפגעת, למה היא לא סיפרה ולמה היא לא נתנה את האגרוף. קצת היה חסר לי. אז אני יכולה לענות לזה רגע? לא, אני רק רוצה להגיד באופן כללי שבסרט, וזה הכוח של סרט ובכלל של אמנות על מסך הזה, שאנחנו ראינו את התחושות שלה, ואני חושבת שחלק מהעדות הזאת שהיא נותנת לה, שהיא נותנת לו, שהיא מספרת לו, היא נורא משקפת עדויות באמת של נפגעות, שזה נורא קשה, זה נורא קשה לך לקלוט עם עצמך מה היה כאן כרגע, ובמיוחד כשאת מלאה בכל כך הרבה אשמה והסתרה, ככה שהיא לא יכלה להגיד לו, היא לא יכלה לתמלל את זה אפילו לעצמה עדיין. אז במובן הזה, התחושה של הצופה, של למה, תגידי לו מה שהרגש, תגידי לו מה שהיה, היא נורא נכונה. זו התחושה שאת אמורה להרגיש. אני חושבת שמעבר, את יודעת, זה לגמרי, בדיוק, זה בדיוק מה שקורה בדרך כלל, כי אנחנו כל פעם מתלוננות, מואשמות שוב ושוב, שהן נותנות עדויות סותרות, שיש להן חורים והן לא זוכרות דברים מסוימים, שהן סותרות את עצמם, שהן משקרות, וכולי וכולי וכולי. עכשיו זה, בדיוק באותו רגע, אורנה עסוקה אם היא הייתה שטויה או לא הייתה שטויה, ומחליטה שהיא לא הייתה שטויה, ואת זה שהיא עזרה לו לפתוח את החדר. אבל שם זה נעלם, והיא לא אומרת את מה שהיה. עכשיו הדבר המעניין הוא, שנשבעת לכם שאני הייתי צריכה ללכת לעורכת דין, ואני באמת מכירה את התחום הזה די טוב, כדי לקבל ממנה את המילים, אחת המשמעיות של מה היה שם. היה שם מעשה מגונה או ניסיון אונס, תלוי מה קורה שם. מאיפה אורנה יכולה להגיד את המילים האלה? זה נורא מסובך. גם כשזאת פעם ראשונה אחרי, יש לה קשר מאוד טוב עם בעלה, והיא לא סיפרה לו כל הזמן, שגם תוך כדי, גם זה כשחקנית חשבתי באותו רגע, זאת אומרת, זה הפעם הראשונה בכלל שהיא אומרת לו על משהו שהיה איתו, אחרי תקופה מאוד ארוכה שבה היא לא אמרה, שכל הדברים האלה הם ברבוביה, וזה הרבה מאוד ממנה לצפות שהיא תוכל עכשיו להגיד בדיוק מה שהיה. אני מתפלא פה קצת ש... אוקיי, זה סרט, ויש את הפריבילגיה לשבת ולהסתכל מבעד החלון על מישהו אחר. אבל אנחנו שוכחים לפעמים על הדבר הזה שנקרא בושה, הבושה של הקורבן. כלומר, להיות במצב שבו אתה במצב פסיכולוגי של... הדבר הראשון אתה רוצה כאילו, וזה אוטומטי לפעמים, הדחקה כאילו זה לא היה. אבל אני רוצה להגיד משהו. קודם כל שפו על הסרט, אבל רוצה להגיד משהו על גבי הדמות של אורנה, שכנשים היא רק הולכת ומשתבחת. כי אם בקטע הראשון, בסיטואציה, וגם הבחירה של המקום של הצילום, מתי בדיוק הוא אומר לה לפזר את השיער? במעבר החשוך הזה, ואחר כך במעבר החשוך בכניסה לחדר במלון. אבל היא כל פעם עוזרת אומץ, ובשפה הכי פשוטה, לא עושה חשבון, והיא מוכרת נפלאה, וכל פעם המניות שלה אצלו עולות. כי פתאום בצ'יק בית כנסת, ופתאום בצ'יק, שינוי של שם, המניות שלה עולות וגדלות. עכשיו, למה אני אומרת את זה? כי במקומות העבודה שלנו, ככל שאנחנו מצטיינות יותר, מה לעשות? המניות שלנו גבוהות יותר. ואז אנחנו נחשפות לאותם, נקרא להם, זה תאבי מעמד, כוח, רצון וכן הלאה. ואני חושבת שהסרט ידע להעביר את זה במובן הזה שלאורנה יש מספיק כוח להמשיך וגם לעשות לזה באיזשהו שלב, לעצור את זה. זה היופי שבסרט בעיניי. אני חושבת שאנחנו צריכים לזכור שהמוטיבציה של אורנה היא כל הזמן, היא צריכה לעבוד, היא צריכה להביא כסף, היא צריכה לפרנס. אז היא בולעת והיא מסתדרת איתו והיא שמה את הגבולות, אבל היא יודעת שהיא לא יכולה לקום וללכת, היא יודעת שכל הזמן זה wrong, לפחות ככה אני רואה את זה. אבל יש לה מוטיבציה ואנחנו, מהיום הראשון, מהסצנה הראשונה בסרט, עד התמונה האחרונה בסרט, המוטיבציה שלה היא לעבוד ולהרוויח כסף. זאת אומרת, בגלל זה היא גם שם. עבודה זה... המוטיבציה שלה זה ערכים. זה נכון, נכון. נכון לגמרי. תראו, אבל גם יכול היה להיות, ואנחנו קוראות גם על זה בעיתון, יכול היה להיות גם בוס, שככל שהיא תצטיין יותר,
הוא, זה יציק לו יותר, והוא יהיה מגעיל אליה יותר. יכול, כל מיני דברים היו יכולים לקרות. והבני הזה, באמת יש לו את הנדיבות להגיד לה כמה הוא מעריך עוד הדבר שנורא מבלבל עבורה. כי יש ביחסי העבודה האלה גם מקומות שעובדים נהדר, וזה מה שכל כך מסובך ביחסים. השעה מאוד מאוחרת, אז אנחנו ניקח עוד שתי שאלות, אז תנסו לקצר כדי ששתיכן תספיקו. הדיון מרתק, ובגלל שאני פה בעולם קפיטליסטי כדי למכור, שנייה, סליחה, אז אני ממש מבקשת מכולכן, יש לנו דף פייסבוק, תכתבו על הסרט, תספרו על הסרט, זה באמת חשוב, כאילו מכאן, מיכל והשחקנים והצוות עשו את שלהם, ומכאן זה שלה. שלא נאמרו פה, והוא עבר מהסרט הזה, והוא בעצם מוכר לי כל החיים שלי, אבל סוף סוף סרט אומר אותו, בעצם יש דבר אחד, והילדים, אפילו בלי להגיד את זה, ראו את זה במבטים שלהם, במיוחד הבת הגדולה, ראו את זה גם ביחס שלהם לאמא שלהם, בלי שהם אמרו את זה. מגיל קטן הם מכירים את זה, כל אחד מהצד שלו. האמת היא שבחדשות לאחרונה אנחנו שומעים גם על ילדים שאונסים ואפילו רוצחים. מגיל קטן הם מכירים את זה. ו... לא, אני יודעת, אבל זה עבר בסרט. ו... זה מצוין שגם את זה העברת. תודה רבה. תודה רבה. אוקיי. קודם כל, באמת סרט מדהים, שאפו לכולכם. אני רציתי להציע איזושהי מחשבה לגבי מה שעלה פה קודם, למה בעצם לא סיפרה לו כבר בהתחלה על הנשיקה. ועל מה שקרה, אני חושבת שזה בעצם החשש שהיא רוצה לפרוח מקצועית. אני מניחה שאם הייתה מספרת לבעלה, גם במיוחד לאור התגובה שלו בסוף, הוא היה אומר לה, תעזבי את העבודה. וזה איזושהי דילמה כזאת, כי מצד אחד היא רוצה להתפתח, וגם זה שהוא מרעיף עליה שבחים מקצועיים, זה גורם לה להרגיש מאוד טוב מבחינת היכולות והכישורים שלה. ומהצד השני, באמת, היא מרגישה שם לא בנוח, אבל היא איכשהו משכנעת את עצמה שהיא תצליח להתגבר, ושהוא באמת אמר שזה הפעם האחרונה וכו'. דבר נוסף, רציתי להגיד שאני עורכת דין, אני רוצה להגיד שבאמת מבחינה משפטית, הנושא הזה זקוק לדעתי להמון המון שינויים. אחד היסודות בעצם שיש ברוב העבירות של הטרדה מינית אונס וכולי, זה היסוד של בהיעדר הסכמה. ואני חושבת שהבעיה היא היום בעצם שהאישה היא זאת שצריכה להוכיח את היעדר ההסכמה. צריך להיות פה איזשהו שינוי, ככה שהנטל יהפוך להיות על זה שהגברים יצטרכו בעצם להוכיח הסכמה. הסכמה, הסכמה, כלומר בעצם להפוך את שינוי הנטל כאן, ברגע שהם ידעו שהם אלה שיצטרכו להוכיח שהייתה הסכמה, הם יצטרכו לעבוד על זה הרבה יותר קשה ובאמת להיות בטוחים במה שקורה. ורציתי להפנות שאלה למנשה באמת, בתור גבר, מה אתה חושב שיכול באמת לעשות את השינוי באיך שגברים רואים את הדברים? כי מבחינתי שינוי יכול לבוא רק מגברים. כלומר, נשים אנחנו יכולות להמשיך לדבר עם עצמנו, בסופו של דבר, הגברים הם אלה שצריכים ללכת עם זה ולקדם את זה. תראי, אני כל כך ביקורתי לחברה הישראלית במיוחד ולחברה המערבית שאנחנו חיים בה. אנחנו חיים בחברה כוחנית, גברית, מצ'ואיסטית, וזה לא רק בעניינים של יחסים של גברים נשים, זה יחסים שהם גם בין גברים לגברים, יש יחסים של מפקד פקוד ויחסים של הקטנה. כלומר, המפגש הראשון של שני חברים עם עוד אחד, תראה את הגמד הזה, איך הוא הגיע, או תגיד לי איך אתה לבוש, אתה כמו... הדבר שכל הזמן להנמיך הוא ככה אנחנו חיים.
עכשיו, אני אומר שזה מה שקורה בשנים האחרונות הוא דרמטי. כי את יודעת שאני מספר את זה בבדיחה, אבל שלא, אני לא מפליל את עצמי. ביום שטראמפ נבחר, זוגתי קרן עוד ישנה בבוקר, ב-10 פתחתי טלוויזיה, אמרו שהוא נבחר, נתתי לה פליק, בלי בושה, ואמרתי לה, קדימה, המשחק נגמר, תלכי תעשי קפה. עכשיו, זה ככה, יש עכשיו תנועת נגד, לא, אתם צוחקות, אבל זה טוב מאוד, שאתם יודעים שאנחנו שומרים על הומור. יש תנועת נגד של התרבות הזאת שאני כאילו מרשה לעצמי לקרוא לה של הגבר הלבן, אבל זה של הגבר שכאילו עכשיו כאילו מפחד על המקום שלו. בכל העולם המערבי והלא מערבי אנחנו רואים את זה, מפחדים על המקום שלו. רגע, מה, אתם שונות לנו פתאום את הכללים? אז כן, צריך לשנות את הכללים. צריך, וזה צריך לבוא גם הרבה מהאנשים שנגמר הסיפור של האישה החלשה, של האישה הכנועה, שהדבר הסקסי באמת, סקסי אולי זו מילה לא טובה, אבל הדבר היפה באמת זה אישה עם עוצמה. ושהגבר ישמור, הגבר ידע לכבד את זה, וידע לקבל את זה, וידע, ולא אישה בת מלך כבודה בבית פנימה. לא, לא, תשמעו, יש גם המון דברים מאוד מתאים במסרים הכפולים שלהם, ולאן שהדתות לקחו את זה, וגם הדת שלנו, ביחס לאישה כאילו כבודה בבית פנימה, זה אומר שהיא צריכה להיות בבית ולטפל בילדים שלה, זאת אומרת שהיא יוצאת החוצה, אז יש שמה, כלומר, יש פה עבודה. בעבודה להמציא את התרבות מחדש. מחר הבוקר אני מתחיל לעבוד בזה. וזה מה שאמר הגבר, אנחנו יכולים להמשיך באמת ולשוחח הרבה זמן, אבל אנחנו חייבים, סליחה, אני חייבת לפנות את האולם. אני רוצה להגיד תודה רבה, תודה רבה למיכל שעשית את הסרט ועבדת על זה 5 שנים, 6 שנים. תודה רבה ללירון על משחק מאמן, תודה רבה על מנשה. שבאת ואתה משתתף בדיונים האלה, זה אתה כאילו נמצא בפוזיציה של של הצד הנגדי ואתה עושה לנו עבודה נהדרת. תודה רבה לכם. הסרט, אתם כאן ויזמנו את ההקרנה הזו כדי שכולכם תכתבו על הסרט בפייסבוק. הסרט יוצא בסוף שבוע הקרוב. ותשלחו חברים לראות את הסרט, תגידו שזה סרט חובה. כן, אז תני לי להגיד. אוקיי. ותצטרפו לעמוד של שדולת הנשים, תעשו לנו לייק, תצטרפו כחברות ותישארו בשיח להתראות. ובעיקר, בעיקר תקנו כרטיסים, תשלחו חברים לקנות כרטיסים לסרט. כדי שהסרט יישאר בבתי קולנוע ויותר ויותר אנשים יראו את זה, כי זה משנה את השיח. תודה לכם.